ריימון ברוכס דבור ומת בייס דאלשטה שירה פינוי. אומה רבובין ברב עדה אומה רבי צחוק. כל אורוגי לובוי לבייס הכנסס. אינה וזוציגי בו אינציקים יידן טוג אינשיל, ולא יבו יוי מחות אינאין טוג איזר נשגיקימן, הקודש בוכי משיל בוי, דרי בשטר פרייק תביא אריז, שנאמר מי בוכם ירי השם, שוימיה בקוי אבדוי, אשר אולה חשייכים ואין נוי גלוי. איז דגימורי מסביר, אוי דרי בשטר איז מברר, אינר זיתה זה רגעי מנתקה לדבר מצווה. איז אים לדבר מצווה אולך, נוי גלוי, איז גיטפאי. ואים לדובו ורשיס אולך, איז דמוץ רחמונה לצלון אי נוי גלוי. פרבוס וזישטייטים פוסיק ואתר, איפטר בשם השם, מייטמה משמדעה ולי נפתויח, בשם השם ולא יבוטח. זוג דהיילי גימור ואתר אומה רבי יויכונו, בשור שהקודש בורכי בו בביס הכנסס, ולא ימוצו בו אסורו, מיד יקויס שנאמר מדיע בו איסי, ואין איש קורוסי ואין אוינה, צינשטו קינציין זו זין אוינה זין גדישה. אומה רב חלבוי אומה רבינה, כל הקויביה מוקויים לתפילוסוי, אלויקי אברום בעזרוי. איקשמייס, אוי מרימולוב, איי איי אונוב, איי חוסיד, מתלמידוב של אברום וויני, מוסערות, קויביה גבי מוקויים לתפילה ומרזיהם. ואברום וויני מינו לו נביא זי מירה זאת קויביה גבי מוקויים לתפילוסוי. וסישתיים נכסים, וישקי אברום והבויקר, אלא מוקוים אשר אומד שום, בניפלץ וירגישתנם, אם ואין עמידה אלו תפילה, שנאמר וימוי פינחוס ויפלל, זי מירז עמידה היא תפילה, אם אברום וויני עוצר דורטן וירגישתלת. אומר הפחלבוי, אומר אביני, היו יצא מבייס הכנסס אין אופסגי תרוס ושיל, אל יפסיע פסיע וגסו, זו נשגעי מתגרוי סטרית. אומה רבי, לא יאמורות אלו למייפק, בשעה זה נרגי תרויס, אבל למייל או בגני צהריים גנישים, מצווה למירת, איזה מצווה צילויפן, שנאמר וסישתי טיפוסיק, נרדפו לודס אס השם. זוג דיגים רואה, אומה רב זירה, מרייש אינעוני, כאבי חזיני לרבונון, דקו רטה לפירקה בשבתה וזה לא יפין שיל שבס אמינן או ברגיזוק צמיר כמחלן רבונו שבתה ורבונו זה מחלן שבס וזה גיין אימית נשבס פסי יגסה אימית אורנישט או בקים דשמן אלו דרב טנחים אומה רבי יויכונו אומה רבי שיר בלוי לאוילום יוריץ אודום המנג'ר לא יפלי דבר הלוכה ואפילה משבס שנאמר אחרי השם יאילכי כאר ישועג אנו נמי רטינן או בכאוכת אונגו ימצי לא יפו. זוג דאי לי גימורי אומה רב זירה אגרה דפירקה דסחר פינגיים ציה דרושה עזרעתה דעצם לא יפו וירשי מסביר אז ויפל גיין הרויז דורטן ציפשטיין אין ציפסקין אפינדי מלוכה למייסה, איז דמשת עדי איקה שחר, איז דר לא יפנצים בסמדרש. ומה הבאי? אגרה דקלה, דישה בספר יונטב, קים דורטן דרוב, זום דורטן הדרושה, אידה שחר אפינדי, דיך כדר זכשתים. ומה רובה? אגרה דשמצה, וסמנש אורטן לרלן, דוסי סמורה, וסמית שסך, כדי ציפה שתיים, יהיה נזך. זוג די גימורי, אומה אף פופה, אגרה די ביתמיה, דסחר פינה בייס אובל, אשתי כיסה. ידי מרשו עם מסביר, אז בבייס הווילים, דפן די בנחמים שוויגן, אין די, וזי די הווילים, דפן רן. זוג די גימורי, אומה מזיתרי, אגרה די תניסה, דסחר, וסידו בעתיינס, איסית כוסה,
די גל די צדוקה וסמיגית פדיאנים זול צייס אומה רב שישס אגרי דה ספיידה דה שכר וסידו בה אספד איז דיליה אז בייפטוף הכל אינצילם די מנשן ויינן סימו אוי רולי צ'יבה דוסי דה שכר אומה רב אשה אגרי דה בעילילה פינה שמחה פינה חוסן קלה דוסי מילה ציבי שמח זיין עם חוסן מדוורטר זוג די גימורי אומה רב הנה כל המספלל אחוירה ביסקנסס ניקרו רושה שנאמר שתהייתי פוסיק סוביב רשוי מסלוחי אומר הבעיות הבאי גזוק לא יאמורון אלו דלוי מעדר הפי לבי כנישתה הדרייט נשתו איזה פונים לכיוון דישיל וירשי מסביר אז אמרו לי דישיל גיבין גימחת הזוי וצירס ביסמיקדוש מתמישקון וספניהם למערם אחויריהם למזרח הקים טויס אז אין הדרייט נשתו איזה פונים איזה כאילו קויפר מדיגימור הזוגת זוג דיגימור הבאתו אבול מעדר הפי למקנישתה לסטנבול האי גברי לצי לגימור דקומץ לאחוירי בקנישתה את גידמת פינינדרויס בשיל ולוי מהדר הפי למקנישתה אינות נשת אויס גדרייט עם פונים חולף אליוי חזיה, אליהו הנביא, אוטוס גזיין, אידם אלי כתאיית, אז רבי זווהים הזוי והרבר, אומר לי יותר עם גזוק, כדי בר קיימס קמי מורוך, די בבייס כאילו סידו צווי רשייס, רחמון הנצלון, שולף ספסירה, את הרויס גיני מהשוורד, וקטלי אינה אותם גיארגית. דצי לי גימורי, אומר לי יהים מרבונו לרבי ויברבי, ואומר לי, רבי בי לרב נחם בר יצחוק, מהי מוסי פשט אין אמשך פינם פוסיק, קרים זליס לבני אודו, אומר לי יותר עם גזוק אלי דבורים, שאוינדים ברימוי של אוילום ודוסי דווינם, אבני אודו מזלזלים בוהם. רבי יויכולון ורב לוזו דאומרי תרווי, כיו שנצטרך אודו לבריויס, עדף ציקי מצימנצ'ו, ורטור ביליג, אם משתנו עסקי קרים, זיין פונוב משתנו עסקי קרים, ודיגימור הזוג, שנאמה קרים זדיזים ליודום, אם מהי קרים, אם בוסינוס קרים, כי אוסי רב דימי, אומר או יפאחות יש בקרחי היום, וקרים שמוי, וקים שחמו זוי רחס, מסעפך לכמו גוונים, אמן שזודף ציקים מציינם, איזה זוי והקרים על זך משתנה פונוב, רב, אבי ורבסי דוברים תווי כאילי נידוין בשתי דינים איש ומים וששתהייתי פוסיק שנמה הרכבתו אלו איש לרוי שני בואיני בוא אישי ומים לא חזך ואומה הבחל בוי אומה רבינה לא אוי לום יאי אודום זויר בתפילה סמינכה שראי אלי יוי לא ינענה אלו בתפילה סמינכה שנמה והי בלויס אמינכו ואיגה של יוי ויומר וגוימר ענייני השם ענייני ענייני שתיירת איש מן השומיים ענייני שלא יוימרי מה סקשופי מהם רבי יויכון אומר רבי יויכון הזוג אב בתפילס שחריס אב בתפילס ארוויס שנאמר תיקו עם תפילוס יקטוירס לפונכו מסס קפאי מנחס אורב רב נחמן בר יצחק אומר, אף תפילס שחריס, שנאמר, השם בויקר תשמע קולי, בויקר ערך לוג ועצפה. ואומר הבחל בוי אומר אביני, כל הנענה מסעידה הסחוסון, אין המוסין נענה ונסעידה סחוסון, ואין לו מסמכו, אין המחתם נשפרי לך, אויבר בחמישו קולויס. שנאמר וזשתהייתי פוסי, כוי סוסוי וכוי שמחו, כוי חוסוי וכוי קלו, כוי אוימרי, אוי די השם צבו כויס, ורדו דמן, פידם מול דבורת כל. ואם אסמכו עם מה הסחורוי, אומר בשיעה בלוי, דוימה לתוירו, שניתנו, זויכה לתוירו, שניתנו ברמישו קוילס. שנאמר, ואי ביום השלישי, ביויס הבויקר, ואי קוילויס. איברוקים ואונום כובד על אור וקויל שויפור ואי קויל שויפור וגוימר ולקים יענני בקויל איסיזמן עומדו צווי מול בעצם קוילויס אידוך צווי
mit noch drei mul kol omer zusammen finnen freidi imur eine wuchsi ve kol om roim es a koiles sie nicht nur mod geel die koiles noch mod ochet gesehen en verdi imur oison koilois is koidem de matten teurave unsere koiles us mir reden redt mir fin die koiles fin far matten teure רבבוי אומר, רבבוי זוג דם אמשך פין אמפוסיק, כאילי איקריף תוידו, שנמה וששתיים אמשך, מביאים תוידו בייס השם. רב נחמן בר יצחק אומר, כאילו בונו אחס מחיר בויס ירושלים, וששתיים אמשך פין אמפוסיק דורטן, שנמה וששתיים, כי אושיב אשביס ואורץ כבורשוינו אומר השם. זוג דהיילי אמור ואתר ואומר רב חלבוי אומר אבינה כל אודום שיש בו עיר השומיים דבורוב נשמועים שנאמר סויב כל דובור סויב דובור הכל נשמו ואם הם נשמו אס אלוקים יורו וגוינו שתי דוויתרים פוסיק כי זה כל אודום מהי כי זה כל אודום אומר רב לוזו אומר הקודש ברוך הוא כל אוי לא ימקי לא אוי לא ימניברו, אלו בשביל זה. נו ודר, וזה עוד עיר השומיים. רב אבי ברקן הוא אומר, שוקיל זה כנגד כל אוי לא ימקי לא ימניברו. רב שימן בן עזה יאמר, ואומרו לי רב שימן בן זוימו יאמר, כל אוי לא ימקי לא ימניברו, אלו ליצבו יסנו זה, אלה זול אין בדינם. ואומר רב חלבוי, אומר רב הנה, כל שיודע בחברוי, שירוגי ליטלוי שלוי, אירות החבר וסעלתם מניים בגריסי נזוקתם שולם, איזיאגדים לוי שולוי, שנמה בקי שולוי ורודיפאי. ואם נוסן אינוי בחבר אותם יגיים, ולא שולם ולא איחזיר, אינו אותם נשצירי יגיים, ניקרו גזלם, שנמה ואתם ביארתם הקרם, גזילה סעוני בבותיכם. לחוירה דריקן זין גזילס אושיר, נובוס הזך אותה אוני, אין זך צימח הברוכה, ועל אנדר זך אוטוניש, כי גלט אוטוניש, ומילא אידוס גזילס אוני, אוי אינר זוט נשקין שולה. ביזדו, איזדה אבוב, עומד בייז.